יופי. כמעט ויופי, כן, יופי, כן. אז מחשבות על מושגי יסוד, ושמי איליה סניצקי, אני מלמד באקדמיית גורדון בחיפה, ועם דוקטור רותי ברקאי עשתה את זה, אז גם אני אגיד שאני ראש לימודי תואר שני, וככה לומדים הסטודנטים שלנו שהם מורים בפועל, במרחב טכנולוגי. אני חושב שזה אחת מהסוגיות, דווקא בה אני יותר לא נגע, ואז חשוב שגם סגנון הלמידה כנראה צריך להשתנות. אנחנו היום ננסה לדון בשביל מה וכיצד לומדים מתמטיקה בבית ספר יסודי. ואני אתחיל מהאמירה שתפקיד המורה הוא ליצור את התנאים להמצאה במקום לספק ידע מוכן. מי אמר את זה? אמר את זה בחור בשם סיימון פייפר, שהוא כאן הגופן שכתוב כאן את האמירה הזאת, הוא גופן מאוד מיוחד, גופן ששמו לוגה, וזה לא במקרה, כי סיימון פייפר היה אחד מהאנשים הראשונים שחשב בעולם איך לקדם את הלוגיקה וטכנולוגיה לתלמיד, ואז הוא הביא שפה לוגה לתלמידים בכל העולם. אז האמירה שלו עומדת באיזשהו יחס, לא יחס במובן מתמטי, אלא יחס לאמירה ידועה, המורה חייב ללמד לפי תכנית הלימודים. אני כמובן והעמיתים שלי שומעים את האמירה הזאת בכיתות הרעש שאנחנו מלמדים, שומעים את זה הרבה ממורים של בית ספר יסודי, גם ממורים מובילים, גם ממדריכות. האמירה הזאת ידועה, המורה חייב להיצמד לתוכנית הלימודים. אז אולי כדי ללכת קדימה, כדאי להבין מה זה תוכנית הלימודים. אני לקחתי את הוויקיפדיה ובדקתי מה כתוב לגבי מושג הזה תוכנית לימודים. מושג מאוד מיוחד, כי הוא בעצם, תכף נבין, הוא קיים רק בארץ, כי בלועזית זה קוריקולום, וכתוב תקן לפחות, תוכנית לימודים היא מתווה של הוראות כלליות בנוגע לאופן הוראה, והערכה של הידע ומיומנויות המשתייכים למקצוע או לתחום לימוד מסוים. אם אנחנו חושבים על תוכנית לימודים במתמטיקה לכיתות א' ו', ברור לנו שזה לא זה, זה משהו אחר. תוכנית לימודים שלנו בטוח היא לא כל כך קובעת אופן הוראה. היא מזכירה טיפה את העניין של הערכה, אבל היא רחוקה מזה שכדי לקבוע את הדברים האלה. אבל יש כאן משהו שכתוב שתוכנית לימודים זה שווה ערך לקוריקולום. אז אני הלכתי גם לוויקיפדיה, המקור היחיד שאני מאמין בו וערבון מוגבל גם זה, ואז הסתכלתי מה זה קוריקולום. זה כבר היה צריך להסתכל בלועזית כמובן. אז מצאתי שיש 4 סוגי קוריקולום. סוג הראשון, explicit קוריקולום. אתם יכולים לקרוא מה כתוב כאן, subject that will be taught, בקיצור, הנושאים נלמדים, לא נושאים, התוכן הנלמד, ידע ומיומנויות שבתקווה תלמיד שלומד טוב לפי התכנית הזאת אמור לרכוש. יש גם דבר אחר, implicit curriculum, lessons that arise from the culture of the school and behavior, זה משהו כזה סמוי, שפתאום תלמידים לומדים דרך אגב מהלימודים שמתקיימים, אבל זה לא מוכתב באף מקום. עוד יותר hidden, עוד יותר סמוי, זה hidden curriculum. הם לומדים את זה דרך אגב בגלל האווירה של בית ספר, אולי מה שיש כאן בבית ספר פתוח או בבית ספר בחיפה עין הים בלמידה בסגנון משחק, כוונות שמשהו יוצא מזה, אבל תוכנית לימודים, הקוריקולום לא כל כך מוכתב, ודבר excluded curriculum, זה דברים שבאופן מוחלט מחליטים להעצים את תוכנית הלימודים, אומרים זה בטוח לא אלינו, אתם טועים, למשל ההחלטה של כנסת לא להשתמש בבדידים, זאת כמובן החלטה מסוג excluded curriculum, זה לא כל מה שיש לנו למזלנו,
אז אם אנחנו מסתכלים בעצם, התוכנית לימודים במתמטיקה היא די קרובה למה שאנחנו קוראים, מה שבעולם קוראים explicit curriculum, אבל עם שתי הסתייגויות מאוד חשובות. היא כן קבעת את הרעיונות, היא מדברת על תחומי תוכן, היא מדברת על הגדרות יעדים, מיומנויות וכישורים של תלמיד, היא גם מדברת, כי ידוע לנו טוב מאוד, על פרטי לימוד, ויותר מכך היא מדברת גם על סדר. אלה שני דברים שכתובים בצבע אחר, כי זה לא בדיוק מה שמתאים לקוריקולים בכל העולם, זה כבר דברים יותר מדי, נגיד פרטניים, טכניים, ארגונים וכן הלאה. אבל זה שייך היסטורי לתוכנית לימודים למתמטיקה, ואני חושב שלכל המקצועות בארץ. אז היא בערך שווה לקוריקול. ומה היא עשה? היא בעצם מגדירה לנו לא רק תחומי הלימוד, אלא גם נושאים. תחומי הלימוד זה ברור, זה תחום המספרים, גיאומטריה, ויש שם גם את חקר נתונים, כל הדברים האלה, אבל גם מגדירה תוכנית לימודים, גם מגדירה את הנושאים, יחד עם סדר הצגתה. ואם אנחנו מסתכלים מה הציפיות, פיתוח כישורים נדרשים בכל אחד מהנושאים הנלמדים. תובנה מספרית ותובנה גיאומטרית, אחר כך יש פירוט, אני מזכיר, כל אחד מכיר תוכנית הלימודים, אני אפילו לא יעזתי להביא כאן את הקישור, כל אחד כמובן זה המסמך שלנו. שליטה באמנויות, שימוש בכלים מתמטיים לפתירה שאלות מילוליות, וכן הלאה וכן הלאה, כמו שצריך להיות מהשורות הקודמות, נובעות שורות הבאות. זאת אומרת, השאלה קריטית, הנה אנחנו רואים תובנה מספרית ותובנה גיאומטרית ושליטה באמנויות. אלה שני דברים מרכזיים שיש בתוכנית הלימודים. ואז, מה זה בכלל תובנה מספרית, תובנה גיאומטרית, ומה זה מיומנויות נדרשות מהתלמיד? כדי לענות על שאלה הזאת, אולי כדאי לנו בכלל לחשוב טיפה יותר, כן, שליטה במיומנויות, האם זה באמת ידע מתמטי? זאת שאלה שעולה, וכדי לענות על שאלה הזאת, בואו ננסה בכלל לחשוב יותר כללי מה זה ידע מתמטי. ברור שתוכנית לימודים במתמטיקה בנויה להבניית ידע מתמטי של התלמיד. במה בכלל מתמטיקה עוסקת? אם אנחנו נסתכל על זה בהיבט היסטורי, בעצם יש צרכים קיומיים. אני כאן נתתי 4 שאלות שהן מאוד עתיקות, כמה פרות יש בעדר שלי, מתי להתחיל בזריעה ובקציר, כמה מיסים לגבות ומתי לצפות לגשם, כן, מתי לצפות לגשם אני כבר לא יודע, זה כבר מתישהו באוקטובר. זה כמובן כל התיאוריה, כל המתמטיקה, כל המדע שענה על שאלה כיצד. אלה שאלות פרקטיות. יחד עם שאלות פרקטיות האלה יש שאלות שהן לא צרכים מיידיים, הן צרכי על. זה שאלות מסוג למה שמש זרח, האם קיימת בכלל תנועה, מה זה שנה, כמה יש גופים משוכללים, למי אכפת כמה יש גופים משוכללים, אנחנו נפגוש בן אדם ברחוב. אלה שאלות יותר פילוסופיות והן עונות על שאלה למה. ושתי שאלות האלה כמובן שהן שאלות לגיטימיות, אחד זה מקור למדע שימושי, והשנייה היא מקור לכל הפילוסופיה. וכמובן יש בתוך מתמטיקה גם מתמטיקה יישומית וגם מתמטיקה, מה שאומרים מתמטיקה נקייה, מתמטיקה pure mathematics. ברור שבהיסטוריה של מתמטיקה, אבל לא רק מתמטיקה, בהיסטוריה של מדע יש אנשים ששלבו את זה מאוד יפה. הדוגמה הקלאסית יפה וידועה ביותר זה כמובן דוגמה של ארכימדס, שהוא היה גם מדען, איש פילוסופיה, גם איש דברים יישומיים מאוד. עכשיו, איך זה, במה מתמטיקה עוסקת, איך זה נגזר לשאלה שלנו, במה מתמטיקה בית ספרית אמורה לעסוק? היא כמובן צריכה לעסוק בשתי השאלות האלה. והשאלה הראשונה, היא קשורה, בשאלה הראשונה מאלה שאני הצגתי, קשורה באלגוריתמים ונוסחאות, ושאלה שנייה קשורה ברעיונות והבנות. אי אפשר למנוע אחד מהם, אז אנחנו מנסים איכשהו לשלב. איך אנחנו מנסים לשלב? אנחנו מנסים במודלים מתמטיים, בפתרון בעיות,
לדבר גם על אלגוריתמים ונוסחאות וגם על רעיונות ותובנות. עכשיו השאלה המרכזית, מה צריך להיות במרכז, או נגיד ככה, מה צריך להיות מטרת על של הבניית ידע מתמטי. ואנחנו בעצם נחשוב על זה, כאן נדון על זה ביחד. הבניית ידע מתמטי ברור שזה תהליך שהוא בא מהתעסקות בחומר לימודי מסוים, אחר כך מגיע לתובנות ואחר כך מגיע למשהו שמשתייך לידע מתמטי. מה זה משהו שמשתייך לידע מתמטי? זה עלינו פחות או יותר לנסות להבין עכשיו תוך חצי שעה שנותרה. אני מניח שקודם כל ככה, מאוד חשוב שתוכן למידה יהיה. אני לצערי יותר מדי מכיר את המקרים, תשובות לשאלה מה עשית בשיעור, שמעתי הרבה ממורים, לא עשיתי משהו קונקרטי, פיתחתי חשיבה של תלמיד. אני יודע את התשובה הזאת, היא נשמעת מאוד מאוד יפה, לצערי הרב, בדרך כלל מסתתר מאחרי זה בזבוז זמן של שיעור. ברור שצריך להיות תוכן מתמטי כדי לבנות ידע מתמטי, זה לא צריך להכריח. עכשיו, השאלה, איך התהליך הזה בנוי ומה בונים בסופו של דבר. אני כאן מזכיר את הטענה של לוקארט, שהוא אומר, מתמטיקה לא עוסקת במספרים. אפילו היא לא עוסקת באותיות ונוסחאות. זה מאוד חשוב להבין. כי אם שואלים בן אדם ברחוב, ואם שואלים אתה מורה של בית ספר יסודי, אתה עוסק במתמטיקה, אתה מלמד מספרים. לא, אנחנו לא מלמדים מספרים. אנחנו אמורים לא ללמד גם לא אותיות ולא נוסחאות אחר כך בחטיבת הביניים. האלגברה שאנחנו מלמדים ואנחנו אמורים ללמד אותה כבר בבית ספר יסודי, זה לא אלגברה של אותיות, זה אלגברה של תובנות, תכף אנחנו נראה את זה. יש איזה שהם רעיונות ליבה שבעצם בשבילם אנחנו עובדים בכיתות שלנו. רעיונות ליבה זה דבר מאוד מעניין. קודם כל אני שואל שאלה הזאת, אני אשמח לשמוע תשובה. כמה אתם חושבים קיימים רעיונות ליבה במתמטיקה? במתמטיקה, לא במתמטיקה שלנו, הקטנה של בית ספר יסודי, לא במתמטיקה טיפה יותר גדולה של בית ספר כולו, אלא מתמטיקה כמקצוע. כמה יש רעיונות ליבה? 10. 10, יופי, זה בא מעשרני, כן, גם... לא יודעת, חשבתי על 10. חשבת על 10, מאוד טבעי, כי הפיתגוריאנים חשבו שיש, למה מספר 10? למה אנחנו סופרים בבסיס 10? כי יש 4 גופים משוכללים, שזה מבטא את השתי אפשרויות ככה ושתי אפשרויות ככה. יש 5, אבל מי סופר? הם אמרו יש 4. ו1 ועוד 2 ועוד 3 ועוד 4, זה יוצא בדיוק 10. זאת סיבה את אומרת 10, זה מספר שבא לי. את יודעת, זאת קביעה לא רעה, כי כאשר אומרים, רגע, רעיונות ליבה במתמטיקה יש המון. לא, אני חשבתי אפילו עד 10, לא יותר. עד 10, יפה. עד 10. את יודעת, אם אנחנו עושים איזושהי דיפרנציאציה ביניהם, אולי נגיע ל10. אנשים פחות או יותר מסכימים על 5, 6, עכשיו נבין למה 5, 6. כן, בקושי, כל המתמטיקה שלנו, המתמטיקה הענקית, מבחני בגרות עם לימודים 12 שנות לימוד, ואחר כך תואר ראשון, שני, שלישי וככה הלאה, סך הכל 5 רעיונות גדולים. זהות, שוויון ושקילות, שימור ושינוי, סימטריה, שכוללת למשל עניין של זוגיות, דיברנו על זה בהרצאה של רותי, הייתה מאוד מעניינת על הסימטריה, שם יש סימטריה של השעריות ב3, איזה סימטריה מסוג 3, וסימטריה מסוג 2 זה כמובן זוגי. יחסים ודרכים לייצוגם, ועניין של תלות כולל ליניאריות, תלות זה גם רציפות ואי רציפות וליניאריות וחוסר ליניאריות, סך הכל 5 רעיונות, חבר'ה, 5 רעיונות האלה. האם, עכשיו נשאל שאלה כזאת, האם בתוך כיתות שלנו אנחנו איכשהו
מתייחסים לסך הכל, ל5 רעיונות האלה, ברור שאני לא מדבר על התייחסות באופן גלוי. אני לוקח עכשיו דוגמה של הרעיון הגדול הראשון, זהות, שוויון ושקילות. ברור, קודם כל אומרים כן, כן, כן. עכשיו האמירה שלנו זה גבוה, אנחנו צריכים ללמד לפי תכנית הלימודים, אומרים כן, מה שאתה מציע כאן החלפה, אני לא מציע החלפה. תכף נבין על מה מדובר. אני לא מציע החלפה, אני אומר שזה צריך איכשהו להיכנס ללקסיקון של בית ספר, לא ללקסיקון של תלמיד. אומרים זה גבוה לי מדי ומופשט לי מדי. תכף נבדוק. כאשר אנחנו אומרים על זהות, שוויון ושקילות, אנחנו כולנו למדנו בתורת הקבוצות, משפט מאוד מפתיע שקבוצת הנקודות בקטע בין 0 ל-2, היא שקולה לקבוצת הנקודות בקטע בין 0 ל-1. אמרתי כאן הפוך ממה שכתוב, לא משנה, שקולות אחת לשני. ואף אחת מקבוצות האלה לא שקולה לקבוצת המספרים הטבעיים. כן, וואו, זה השקילות שאנחנו מדברים עליו. נכון, נכון, גם זה השקילות שאנחנו חייבים לדבר עליו, אבל לא בבית ספר יסודי. בבית ספר יסודי, הנה, כמות החפצים בקבוצה, באוסף נתון, לא תלויה בדרך איך שמנים אותם, או בדרך איך שמסדרים אותם. כן, אם אני סופר משמאל לימין וימין לשמאל, או שאני מסדר 4 בובות האלה, בצורה אחרת זה עדיין נשאר 4 בובות. זה כמובן שקילות מאוד ברורה שעליה מבוססת כל המתמטיקה, כמובן. זה בעצם הסטביליות של מושג המספר. מספר קיים רק מסיבה הזאת שקיימת שקילות הזאת, אי תלות בדרך המניעה של החפצים. ועכשיו אני מציע שאנחנו נעשה ניסוי קטן. אנחנו לא נעשה ניסוי מדעי, אנחנו ניקח את הנושא, את משהו מתוכנית הלימודים, שבטוח מלמדים, לא חשוב לפי איזה תוכנית אנחנו לומדים, ועכשיו אנחנו נדבר סך הכל על חיבור עד 10. כן, בבקשה דוגמאות שלכם לתרגילים לחיבור עד 10 חבר'ה. כן, אתם מציעים דוגמאות, אני רושם אותם. חבר'ה, תרגיל חיבור עד 10, אולי יש למישהו. 4 ועוד 6. 4 ועוד 6, למה תמיד נותנים השלמה ל10? כנראה השפעה. 3 ועוד 2. רגע, 4, חבר'ה, אני ניסיתי שזה יעבוד, וזה אני רואה שזה לא עובד, כן. 4 ועוד 6, אז כתיבה תהיה גרורה, רק שתהיה. 4 ועוד 6, כן. עוד דוגמה. 9 וחצי ועוד חצי. חבר'ה, כיתה א', לא חיי, אני מאוד מבקש. כיתה א', למה 3 ועוד 2. לא יכול להגיד חצי? אני יכול להגיד, אני לא יכול לחבר שני חצאים, זה יהיה לי קשה. 3 ועוד 2? 2. כן. כן. עוד דוגמה. 3 ועוד 4. כמה ועוד 4? 3 ועוד 4. 3 ועוד 4, יפה. 6 ועוד 1. 1 ועוד 6. 2 ועוד 2. 4 ועוד 2 או 4 ועוד 5? 5 ועוד 0. ו4 ועוד 2. אפשר עם נעלם? 4 ועוד 2? כן. אפשר עם נעלם? 4 אני קונה את זה. 4 ועוד 2 זה קשה לי מאוד. רגע, זה קשה לי מאוד כי זה מכניס אותי לדילמת יותר מדי עמוקות. אפשר להשתמש בנעלמים? זהו, זה מה ש... 1 ועוד 9. 1 ועוד 9. חבר'ה, יותר מדי דוגמא? מה? 2 ועוד 0. 2 ועוד 5 שווה למה ועוד 4. איליה, אפשר... רגע. אני ביקשתי רק חיבור עד 10. עכשיו... 5 ועוד 0. 5 ועוד 0, וואו, 5 ועוד 0. כן, אני רואה 1 ועוד 1 ועוד 1. חבר'ה, אם אנחנו נלך לניצול אפשרויות, אז יהיה לנו כאן די הרבה. אני חייב לומר לך שמ-0 עד 10, הסכומים צריכים להיות עד 10, כי 50 תרגילים אנחנו מצליחים לבנות. אנחנו לא צריכים 50, אלא הכל תלוי עכשיו בחלק הבא שאנחנו עושים. הכל תלוי, אני מקווה שעכשיו אני יוצא ממה שצריך ולא מהמצגת, רק שנייה. כן. אז אנחנו עכשיו, רגע, הקדמתי טיפה, אנחנו עכשיו צריכים לדון, לא לרוץ קדימה, אלא לדון.
ולא לדון בתשובות, אלא לדון בדברים שכתובים כאן. למשל, 4 ועוד 6 מול 3 ועוד 2, מה אפשר לומר על זה? איזה סכום יותר גדול? 4 ועוד 6. 4 ועוד 6, יפה מאוד, כי בדרך כלל אני מקבל תשובה, כמובן 10 גדול מ5. רגע, למה 4 ועוד 6 גדול מ3 ועוד 2? כי 4 גדול מ3 ו6 גדול מ-6. יפה, 4 גדול מ3 ו6 גדול מ2. יש מונוטוניות בזה. יש מונוטוניות, כל אחד גם פי, יותר גדול. בדיוק. כל אחד מהמחוברים יותר גדול מסכום הראשון, אז גם סכום יותר גדול. דרך אגב, זה מצוין וזה בכלל לא עובד לחיסור. 6 פחות 4 יהיה קטן, לא, יהיה גדול דווקא. יהיה גדול מ3 פחות 2. 3 פחות 2, יפה. כן, אז אתה גם עובד גם בחיסור. לא, כמובן שזה לא עובד בחיסור. כן, ואז אנחנו צריכים לדון, רגע, עכשיו יש לי שאלה כזאת, מה יותר, 4 ועוד 6, רגע, 4 ועוד 6 ו5 ועוד 0, מה יותר גדול כאן? גם פה יש מונוטוניות. איפה מונוטוניות? לא 5 גדול מ-4. 5 גדול, נכון. יש רעיונות גדולים פה 5 גדול מ-4, אבל 6 פה קטן. ולא רק זה, אני יכולה, אפשר גם חוק החילוף. אפשר לבטא את 6 גדול מ5. אפשר לבטא את 4 ועוד 6 בדרך אחרת, נגיד 4 ועוד 1 ועוד 5, שזה 5 ועוד 5 בעצם, לעשות השוואה בין שני התרגילים. רגע, נכון, אבל יש רעיון אחר כאן אני שמעתי, רגע, אבל יש סימטריה בחיבור. לחלק קבוצה 5 לשני חלקים זה לקחת 5 ועוד 0 או לקחת 0 ועוד 5. זאת אומרת 5 ועוד 0 זה בטוח 0 ועוד 5. ואז כאשר אני משווה 4 ועוד 6 עם 0 ועוד 5 יש לי כבר אותה מונוטוניות שדיברנו עליה. נכון. יפה. דרך אגב אנחנו גם שמים לב ש5 ועוד 0 זה כמובן 3 ועוד 2. למה? נכון. למה 5 ועוד 0? בגלל המשמעות של האפס. 5 גדול מ-3 ו-2 שווה ל-5. 0 קטן ב-2 כי הייתה לי קבוצה, אתם יודעים למה העיגול הזה? זה עיגול שמסמן 5 נקודות בפנים. קודם פיצלתי אותו לקבוצה של 5 ולא נשאר כלום, ואחר כך לקחתי מקבוצה של כלום, מקבוצה של 5 לקחתי שני איברים, ועכשיו יש לי פיצול 3 ועוד 2. כמובן, רגע, עוד לא דיברנו על זה, 4 ועוד 6, מה מאפיין את הסכום הזה? האם זה מספר זוגי או אי זוגי? זוגי שני. זוגי. 6 ו4. למה הוא מספר זוגי? כי זוגי ועוד זוגי שווה זוגי. זוגי ועוד זוגי זה זוגי. זה עוד תובנה. נכון, אתם צודקים. כמו אי זוגי ואי זוגי זה אי זוגי, נכון? לא, זה זוגי. זה זוגי. לא. רגע, זה לא. סימטריה. בוא נסתכל, כאילו, אפשר לחלק את זה במובנים של כיתה א', כאילו, אפשר לחלק את זה לשתי קבוצות שוות, או לחלק כל איבר מ4 ועד 6 לכאילו קבוצות שוות. כן. את 4 ניתן לי. אתה אומר בשפה מאוד פשוטה, ב4 הכל הולך בזוגות, וב6 הכל הולך בזוגות. אז גם סכום יהיה כולו זוגות. כן. דינה, את שמעת את ההוכחה הגנרית? זה בסדר, הכל. זה ספציפית לדוגמה הזו אני מדבר. לא, זה לא ספציפית, לא. זה תופס לשם. זה לא ספציפית לדוגמה הזאת, אמרת עכשיו משהו מאוד כללי. סכום של זוגות תמיד יהיה זוגות, נכון. חבר'ה, תסתכלו כמה רעיונות יש, אני רציתי לדבר על זה, שוויון ושקילות, אבל בואו נסתכל על כל הרעיונות. הנה, מה אפשר ללמוד מתרגילים האלה? אני קורא לזה תרגילים כמובן במרכאות, כי אם אתם תשאלו את המורה מן השורה בבית ספר, הוא יגיד, רגע, מה שכתבת כאן 3 ועוד 2 זה עוד לא תרגיל, לא סיימת. מה חסר? סימן שווה, חלילה וחס. לא חסר שום סימן. 3 ועוד 2 זה סכום וזה גם מספר. מה שכאן למשל אני ציירתי למטה, עם ציר המספרים הזה, גם רעיון כזה, תסתכלו מה קורה כאן. אני נהוג לשאול אם יש ציר מספרים במסומנים, שני מספרים אליו, כמה מספרים רואים? אם יש לי ציר מספרים ומסומן עליו
לא. מסומן עליו מספר 3 ומספר 5. כמה מספרים אנחנו רואים? אין סוף. כן, אני יודע שאם נשים נקודות. כמה רואים בפועל? אם יש לי ציר מספרים עם נקודות מסומנות 3, 2 שנתות, 3 ו5. כמה מספרים אני רואה מיד? 3. איזה 3 מספרים? 3, 4 ו5. לא. 2, רק 3 ו5. לא, אני רואה 3. 3. איזה 3 אני רואה? 3, 5 ומי שבאמצע. לא. עוד סכומם אולי? 0. רגע, כמה מספרים אני רואה בין 11, סליחה, אם אני סימנתי 11 ו8, גם כאן אני רואה 3 מספרים. 11 ו8. אתה מתכוון לציר שיש בתחתית הדף? כן? נו, אז יש A ויש B ויש עוד C, שזה כל מספר אתה מוציא. לא, יש מרחק בין A ל-B. את המרחק ביניהם. איך נקרא מרחק בין B? ההפרש ביניהם. הפרש, בדיוק, הפרש בין מספר הגדול ומספר הקטן. אם אני רואה 3 ו5, אני רואה גם 2. כמובן, וזה מאוד חשוב, כי כדי לחשב 11 פחות 9, אני יכול לעשות את זה 12 פחות 10. אני שומר את המרחק ביניהם בכל התזוזות. הנה, זה על משמעות ההפרש בכלל, שעל זה לא דיברנו שם בשקף קדם כאשר דיברנו על תרגילי חיבור. אבל כמובן מי שדיבר שם על המחובר לא ידוע, זה המשמעות של ההפרש שאני יכול 3 פחות 2 זה בדיוק כמו 5 פחות 4, זה בדיוק כמו 103 פחות 102. הרעיונות הגדולים האלה הם קיימים כל הזמן, רק אנחנו לא מדברים עליהם מספיק. ואז עכשיו אנחנו נעשה תרגיל נוסף, שזה יהיה תרגיל במה? מה עוד נעשה? אחרי חיבור בתחום 10. נעשה חם כזה, רק אל תגידו שברים זה קשה. משהו... לא אחר כפל, לא אחר כפל. או יופי, איך את יודעת? רגע, אל תגידי שעשינו הסכם. אני מאשרת. את רואה, זה לא יפה, כאילו אני אמרתי לך, לא חשוב על מה אני מדבר, בשעה 2:40 תגידי לו אחר כפל, זה לא יפה. כן. דוגמאות מלוח הכפל. רגע, תנו לי לכאן לשאול שאלות. תגידו בבקשה, מה המספר שפוגשים הכי הרבה בלוח הכפל? 5. בתוצאות שם, בתוך הלוח. מכפלות. מספר, לא ספרה. מספר. 12. 24. 24. לא, 36. 36 הוא אוהב. 36, כמה פעמים? 2. I am sorry to switch to English, but I am afraid you are talking about, את חושבת על לוח הכפל בתחום 12, שם זה באמת 36, אבל אנחנו עד 10 בקושי מסתובבים. כן. 24. רגע, האם בלוח הכפל מופיעים מספרים, עכשיו, כן, שאלה... לא, הספרה. לא קיבלתי תשובה מדויקת, אבל זה מעניין, זה אובייקט שאנחנו... 24. 24. לא, אם ככה זה 12. 12? מעניין, דיון מעניין. אני חושב שאחר כך אפשר לבדוק אחרי ההרצאה, אין לי זמן עכשיו, ואני לא כל כך שולט בלוח הכפל. תגידו, בלוח הכפל יש מספרים ראשונים? ספרות, כן. ברור, כן. רק בכפולות של אחד. בלוח המאה יש מספרים ראשוניים. לא, גם כפולות אחד. כמה יש מספרים ראשונים בלוח הכפל? כן, 4. רגע, אני רוצה לקחת את זה. יש 1 ו2 ו5. 7. 5. 5 מספרים. 1, 2, 5 ו7. 2, האם אחד הוא ראשוני או לא? זה דיון. אחד הוא לא ראשוני. 2, 3, 5, 7. האחד הוא לא ראשוני ולא פריט. כן, בקיצור, כן, באופן מפתיע, כן, חבר'ה, אני מבין שלוח הכפל זה נושא חד. האחד הוא אחד יחיד ומיוחד, לא ראשוני ולא פריט, אבל אם כופלים 1 ו7... יפה, לא נבזבז לזה זמן כמו שמבזבזים בבית ספר. יש כל המספרים ראשונים חד ספרתיים נמצאים בלוח הכפל, והם כמובן יחידים לפי הגדרה של לוח הכפל, כל היתר מכפלות. מה עוד? איך זה כאן קשור ברעיונות גדולים? יש כמובן כאן
את העניין של וואה. איזה עניין? איזה תלות כולל ליניאריות? על מה מדובר? תסתכלו בבקשה לשתי שורות מלוח הכפל הזה. שורה ראשונה זה שורת מפתח, זה לא נחשב. אחר כך יש כפל באחד, כפל בשתיים, כפל בשלוש. מה אנחנו רואים כאן? סדרה. כל אחד יודע, כן. בשורה ראשונה יש סדרה חשבונית עם הפרש אחד, בשורה שלישית יש סדרה... אנחנו רואים גם מה יש ביניהם. אנחנו רואים גם מה יש ביניהם. אנחנו רואים גם ליניאריות, שאם אני מגדיל את הגורם מ-5 ל-6, המכפילה משתנה מ-15 ל-18. אם אני מגדיל את הגורם מ-6 ל-7, המכפילה גודלת ב3. כל פעם שאני מגדיל גורם ב1, המכפילה גודלת ב3. בגלל שהגורם השני הוא 3. נכון, נכון, נכון. יש כאן ליניאריות, כן. ומה עם שורה הזאת? זו שורה של כפל ב7. חבר'ה, אני רוצה לבדוק דבר כזה. 15 כפול 42, בלי מחשבון. 15 כפול 42. בטח שווה ל-18 כפול 30. למה בטח שווה? 40, 52. ברור שזה, אתה מראה את זה עם החץ, אז ראיתי את זה. 10 כפול 42 ועוד 5 כפול 42, שזה בדיוק המחצית, אז זה עוד 210. אוי אוי אוי, זה קשה לי, זה קשה. חוזרים לגורמים של 5, לגורמים של 42, והם מופיעים שוב. 2 כפול 10, חבר'ה, כמובן זאת, המחצית חילוף, 210 ביחד 630. לא, לא, חלילה וחס. 15 זה 3 כפול 5, וזה 7 כפול 6. אז 3 כפול 5 כפול 7 כפול 6. ומה כאן? 3 כפול 5, כמובן. זאת אומרת, לא רק כאן, אלא כל מלבן שאנחנו ניקח, ולא רק בשורות האלה, וניקח מכפילה של שני מספרים האלה, מול שני מספרים האלה, תמיד תהיה אותה מכפילה ולא צריך לחשב כלום. זה פשוט אותם גורמים. המשמעות של פירוק לגורמים כאן בלוח הכפל הוא בלט, כי ככה הוא בנוי לוח הזה. ואנחנו במקום זה מתחילים לחשב, במקום להבין את התלות שיש בכל אחד מהגורמים האלה, וכמובן שיש במכפילה. חבר'ה, אז שוב לחשוב על רעיונות גדולים, רגע. אבל הפירוק לגורמים שעשינו זה 15 ל-10 ועוד 5. לא, זה לא. לא, זה 3 כפול 5, אני לא עשיתי 10 ועוד 5. אני לא עשיתי 10 ועוד 5, אני עשיתי מיד... לא, עשינו לפי חוק הפילוג. לא חוק הפילוג, יש זה מה שעשינו, ככה פירוק לגורמים, פירוק לגורמים, זה לא... פירוק לגורמים וזה אותם גורמים, כן. לגורמים. עכשיו באותו עניין של לוח הכפל, אני מקווה כן שאני אספיק, אני אציג עוד דוגמה אחת. אנחנו אומרים שרעיונות ליבה עולים בעיקר לא מהתוכן, אלא איך אנחנו מתייחסים לתוכן הזה. הרעיונות האלה אמורים לעלות משאלות לדיון, מתובנות שלנו שאנחנו כאן לא בריצה מתרגיל לתרגיל, ממשימה למשימה, אלא מדיונים סביב תרגילים פשוטים מאוד. אנחנו חוזרים אחרי פתרון ושואלים למה זה ככה, או לפני פתרון, האם אתה אמור לקבל תשובה סכום זוגי או אתה אמור לקבל סכום אי זוגי. אלה שאלות עקרוניות בעצם. אני שוב מזכיר, תפקיד המראה לא ליצור כן ליצור את התנאים להמצאה ולא לספק ידע. כל מה שקובע זה דרכי למידה, רק דרכי למידה. ואז אומרים, לא, יש לנו כאן גם נגד זה, יש לנו טענה. דרכי למידה, מה שאתה מספר, זה לא כל כך מתאים לכולם. בואו ננסה לבדוק. אני לוקח דוגמה, אני חושש, אני לא נכחתי בהרצאה בפעילות יפה שעשה ג'וני, אבל אני כמעט ובטוח שאני לוקח חלק מפעילויות משם. כיצד אפשר לגזור את המשולש? אפשר ככה, ואפשר ככה, ואפשר ככה, ואפשר... רגע, מה זה ככה וככה וככה?
תסביר במילים איך אתה גוזר. 22. לעמדה 2. באיזה דרכים, איך אפשר לגזור את המשולש? אפשר לגזור משולש לשני משולשים, אפשר לגזור אותו למשולש ומרובע. מתי יוצא חלוקה לשני משולשים? שזה יוצא מהקודקוד. נכון, קו ישר יוצא מהקודקוד, יפה. מה המושגים עוד? רגע, איך אני יכול לקפל את המשולש? האם אני יכול לקפל אותו ולקבל שני משולשים ישרי זווית? כן, אם אתה יוצא מהקודקוד, אם זה... גובה. מה זה גובה? מהקודקוד לצד שלמולו וליצור זווית ישרה. מה זה זווית ישרה? 90 מעלות. לא הבנתי, מה זה 90 מעלות? פינה של הדף. זה לקפל את המשולש רגע, אני לא מבין מה זה 90 מעלות. לקפל את רבע סיבוב. מעונח. מה זה מעונח? רבע סיבוב. של דף. ענך. רגע, מעונח זה בדיוק אם אני לוקח קטע ואני מקפל אותו ומקבל שתי זוויות שוות בגודלם, אז אני בניתי ענך. זאת הגדרה של ענך כמובן. ענך זה מה שמחלק את הקטע, הקו שמחלק את הקטע, הוא יוצר שם שתי זוויות שוות. ואז מזה נובע קווים מעונקים, ומזה נובע זווית ישרה. וזווית ישרה היא לא זווית 90 מעלות כמובן. 90 מעלות זה מדידה, אני יודע שבחום עכשיו, בסביבות 36-40, אז זה פחות מ-90 וזה בסדר. זה חד מדי. אז יש כאן מושגים שעולים. עכשיו שאלה מאוד פשוטה, אם אני ככה גזרתי את המשולש, איך אני יכול לגזור את המצולה? ככה וככה וככה וככה. רגע, יש כאן חלוקה מיוחדת בין כל החלוקות. אלכסון. יפה, מושג האלכסון. למה זה אלכסון? כי זה מחבר שני קדקדים. שאינם סמוכים. או נקודות על צלע או צלע עם קודקוד. זאת אומרת, יש דרגות החופש בחלוקת, בהעברת הקו. יש לי הכי פחות דרגות חופש. Аллочка, я к тебе вернусь, дорогая, я на Кеннесе. Пока, ביי. הכל היה מתישהו, כן. עכשיו, רגע. כמה צורות מתקבלות? אם אני לוקח מצולה ומחלק אותו, גוזר אותו, כמה צורות מתקבלות? זאת שאלה פשוטה, כמה צורות מתקבלות? חיתוך אחד, 2. תלוי בחיתוך. תלוי בחיתוך, בבקשה, תעבירי חיתוך אחר שיהיה יותר משתיים. אפשר משולש ואז זה משושה. מתומה. אם אתה תעביר את זה יותר למעלה. במספר החיתוכים ועוד אחד. לא, חיתוך אחד. אפשר משולש ומשושה. אני שואל כמה צורות, כמה? כמספר החיתוכים ועוד אחד. אתה כמובן צודק אם אתה חושב על מצולה כאמור, אבל אם יש לנו, אם יש לנו מצולה שהוא מצולה כאור, כמו למשל מצולה הזאת, ואז אני גוזר אותו, אז אני מקבל, במקרה אני מקבל הרבה יותר ממה שאני ציפיתי. כן. זאת אומרת שאפילו כאן, אם אני שואל שאלות אחרי ניסוי, אם אני שואל שאלות מספיק עמוקות, אז אני מגיע לתובנות הרבה יותר עמוקות ממה שאני חשבתי לעצמי, ממה שבעצם ציפיתי. כאן הדיון מביא אותי לשאלות ולתובנות עמוקות. כאן אני מדלק על השאלה מה קורה אם אני גוזר ממלבן פינה ימנית, מה קורה עם שטח, מה קורה עם ההיקף. אם אני גוזר מקובייה גדולה או מתיבה גדולה, מה עושה ניסוי הזה לנו, שאנחנו סתם מרכיבים צורות, אתם יודעים מהכלי עזר האלה, גופים תלת ממדים. לא כל הפירמידה עם הקודקוד בדיוק מעל המרכז בבסיס. לא כל הגופים שאנחנו מלמדים בבית ספר, הגופים שמרכיבים ילדים הם הרבה יותר מעניינים ויצירתיים. ויש כאן למשל נגיעה פתאום למשפט אוילר, מי שלא יודע כדאי מאוד ללמוד. זאת אומרת, הכל מדרכי למידה אנחנו מגיעים לדרכי חשיבה. אני מדלק כאן על הניסוי
מה הקשר בין תרגיל 4 כפול 4 ו3 כפול 5? רק תסתכלו על המחשה, אני לא מסביר כלום במילים. הנה, אותו שימור שטח 4 על 4 מול 3 כפול 5 ועוד 1. כן, רעיונות, מה קרה עם המצגת שלי שלא רואים? כן, בעצם זה הרגלי חשיבה, לא רואים את מילים הרגלי חשיבה. זה הרגלי חשיבה שאנחנו מנסים ללמד את התלמידים. למשל, הנה עניין של הכללה, לא רק מחמישייה הזאת, של 5 מספרים שווים אפשר להגיע ל5 מספרים עקביים, אלא מכל חמישייה. זה ריבוי ייצוגים, כמו שראיתם עכשיו עם כפל 4 על 4 מול 3 על 5, ואז איך זה אפשר להציג גיאומטרי. זה גם עניין של הפשטה. למה סכום של 2 מספרים אי זוגים זה מספר זוגי? כי אני לוקח זוגות ועוד 1, זוגות ועוד 1, ושני אחדים האלה בונים יוצר זוג חדש. כן, יוצרים זוג חדש. זה כמובן הפשטה, זה כבר חשיבה מאוד מופשטת. חשיבה אלגברית הייתי אומר ללא אותיות וללא נוסחאות. יש גם עניין זיהוי דגמים, למשל, איך אנחנו יכולים להגיע כאן בתרגיל הזה, כן, איזה סימנים אני צריך להכניס כדי להגיע לתוצאה 0. 4 פעולות חשבון. תעזרו לי חבר'ה. תעזרו לי, אמרו לי שאין זמן, רגע, אתה... קצת. ועוד פחות. ועוד פחות, כן. כפול, כפול. 1 ועוד 2, פחות 3. כן. לא, לסדר פעולות חשבון. מה? זה לא יצא 0. בסוגריים. אפשר היום. ואז כפול כפול. כפול כפול, רגע, יש כאן דגם? מה יש? דגם, יש דגם מסוים? כן. כן, אם אני הגעתי ל0 אני יכול לכפול בכל מספר, כמובן, כמובן. עכשיו רגע, אבל האם זה דגם היחיד שאני חייב להשתמש כאן? לא. אני יכול להגיע בדרך אחרת? בטח. כן. איך? לחלק את המספרים נגיד לשתי קבוצות שוות. יפה, לחלק את המספרים לשתי קבוצות, יפה, זה רעיון אחר לגמרי, שההפרש שווה ל0, זאת אומרת, זיהוי דפוסים שונים לגמרי. דרך אגב, יש הבחנה בסיווג. אם אני צריך להגיע כאן לסכום 0, ואני יכול להשתמש רק בחיבור וחיסור, מה אני צריך לעשות? זה אני משאיר לשיעורי בית. להגיע ל0, אם יש לי רק 1, 2, 3, 4, 5, ופעולות רק חיבור וחיסור, ולמה זה הבחנה וסיווג? 1, 2, 3, 4, 5, התוצאה צריכה להיות 0, ואני יכול להשתמש בחיבור וחיסור, אני עוד יותר לאץ', אפשר לשנות סדר המספרים. למה זה הבחנה וסיווג? איך זה קשור רמז, איך זה קשור בזוגי ואי זוגי. הרעיונות האלה, הרגלי חשיבה האלה, הם עולים כמובן בכל הנושאים. ואז אנחנו בונים בעזרת דרכי למידה שלנו, אנחנו בונים ידע מתמטי שהוא בנוי מהרגלי חשיבה ורעיונות גדולים, ואיך להכניס את הדברים האלה להוראה שלנו, זה בדיוק אני חושב חומר למחשבה לקראת שנת הלימודים הבאה. אז אני שמח שבאתם, שמח ששיתפתם פעולה, ואני מאחל לכולכם בריאות, שמחה וחופשה נעימה. תודה רבה לכולכם. היה נהדר. תודה. אני